פתוחה. לשים לב לכל האבק שיש בדרך. תקופת החגים מסתיימת, החורף כבר ממש מעבר לפינה, ובינתיים לוחמי צה"ל ממשיכים ללחום בעוז בדרום לבנון. לשים לב לכל העיגולים, הסלעים, וכל המקרים שיש לנו על הציר. אחת מהחטיבות שפועלות להשמיד את התשתיות של חיזבאללה היא חטיבה 188 של חיל השריון. יוגב הצלם ואני קיבלנו הצצה לפעילות של לוחמיה. הגבול ללבנון עברנו בשעת ערב מאוחרת, נסיעה שעורכת מספר דקות באמרים פתוחים. אנחנו בפאתי הכפר, אחד ממעוזי חיזבאללה שנמצאים לאורך הגבול. כשנמצאים כאן, קל להבין על מה נלחמים. אנחנו נמצאים גם בצד השני של הגבול, כמו שאתם יכולים לראות את יישובי ישראל כאן מאחוריי, רואים את האורות מאוד קרוב אלינו, וכל פעם שאנחנו מפנים את הכתף אחורה אנחנו רואים את רק מפנים מבט אחורה, אנחנו רואים את היישובים, והמשימה שלנו היא ברורה, והמטרה של המבצע של המלחמה כאן היא ברורה. אנחנו הולכים להחזיר את תושבי הצפון לבתיהם במהרה. מי שמפקד על צוות הקרב החטיבתי של 188 הוא אלוף משנה אור וולוז'ינסקי, או איך שהוא נקרא בפי החבר'ה, וולוז'. הלוחמים שלו עובדים קשה סביב השעון כדי למגר ולכתוש את כל התשתיות שהכין חיזבאללה במרחב. המשימה שלנו לנקות את קו המגע, את כפרי המחבלים של חיזבאללה בחזית גבול הצפון. החטיבה בראשותו לחמה בעזה, תפסה קו הגנה בגבול הצפון בחודשים האחרונים, ומזה מספר שבועות מתמרנת כאן בלבנון. בלי התמרון הזה לתוך הכפרים המבוצרים, כפרי המחבלים, לא נוכל להבטיח ביטחון ליישובי הצפון. והמהלך שאנחנו עושים פה לרוחב כל הגזרה בגבול הצפון נועד להשמיד את תשתיות רדואן וחיזבאללה בכפרים האלו. במהלך ימי הלחימה נתקלו לוחמי החטיבה בסיטואציות מורכבות, כולל חילוצים מיוחדים, כמו בסיפור של א'. יצאנו לכפר מסוים, אמר אחד לגלף עלינו בזמן הנסיעה, נכנס לשפץ, הידרדר לבד, ארבע גלגולים, אני רץ לכיוון האמר, ואני מזהה את הבחור הפצוע נמצא מתחת לאמר כמו ביסלי מקופה לחצי, ואז אנחנו באים, אספתי שם כמה אנשים, הרמנו את האמר כולם ביחד, כמו שאתה שומע, הרמנו את האמר, שחילטנו את הבחור בחוץ, תוך שנייה עשינו לו סקשן, הנשמה, אמבו והכל, תוך שנייה הגיע לו חמצן למוח, וזה מה שיצא את החיים שלו. אנחנו מראים בכאב, נצטרך לקום ולהתאושש, בעיקר כדי לא להחזיר אותך. באופן מצמרר למדי, ביום הלוויה של אלוף משנה אחסן דקסה, זכרו לברכה, נכנסנו לכפר שבו הציל לוחמים וקיבל על כך צלש אלוף במלחמת לבנון השנייה. אלוף משנה וולוז'ינסקי הכיר אותו היטב במהלך שירותם המשותף. הוא חבר מאוד מאוד קרוב שלי, נלחם פה. הוא היה איש אמיץ, עם ברק בעיניים, עם רוח אדירה, שמאוד מאוד אהב את העם שלנו. נפילתו של דקסה מבליטה שוב את העובדה שמפקדי צה"ל מובילים את כוחותיהם בחזית. אני חושב שיש חשיבות מאוד גדולה למפקדים בלחימה, לא רק למחתים. המפקדים צריכים להוביל את הלוחמים שלהם בכל מקום בלחימה. אנחנו עדיין צריכים פה לקשט ולסדר את האזור. במהלך הביקור נתקלנו בשני, פרמדיקית, שנכנסה עם הכוח ללבנון כשהיא הבחורה היחידה בכל האזור. אנחנו הפטן החטיבתי, זאת אומרת אנחנו הכוח פינוי של כל החטיבה. אנחנו חופקים אותם יחד עם קומס שנמצאים בבת ליד. זה הצוות, חלק מהם לפחות. בכלל, נראה שהאווירה בקרב החיילים טובה מאוד. נמשיך פה לחדר שינה, מאוד כיף לנו, זה החדר שינה המרכזי. יש להם זמן לצחוקים, ולנו, לסיור באחד המבנים שמשמש אותם לשינה ולאוכל. יש לנו חלק שישנים פה בחדר שהייתם עכשיו, חלק ישנים בחדר יותר פנימה, ויש לנו גם את המזבה, הצלחנו לסדר לעצמנו כזה מקום. שם יצאנו באופן רגלי לתצפית, ממנה רואים את כל הכפר, אמנם בלילה קצת קשה לראות, אך עדיין מרשים להתבונן בארץ שיצרו כאן לוחמינו.
זה מאתגר, זה לא פשוט, אבל כמובן המורל גבוה. חבר'ה טובים, אני אישית עם הצוות שלי פה מהסדיר עוד 12 שנה ביחד, אבל עבודה היא חשובה. אחד הגדודים שאחראים להרס העצום בכפר הוא גדוד 12 של גולני שפועל תחת חטיבה 188. כדי לפגוש את מפקד הגדוד מירן אלטית, נכנסנו ממש לתוך הכפר, אזור שבו הפעילות ההתקפית עודנה מתקיימת. כפר שיעי, ידוע בקרבות שלו גם בעבר. מצאנו המון אמל"ח, המון תשתיות של חיזבאללה, שהוא בתוך אוכלוסייה על פניו. כמעט בכל בית יש פה אמל"ח, החל מנשקים, למרגמות שנמצאות בחצרות, למשגרי בורקן, לטולרים, כל מוזווה פה בחסות האוכלוסייה. לאחר שהיו חודשים רבים בגבול הצפון, לוחמי גדוד 12 רק חיכו לתקוף את חיזבאללה בתוך לבנון. הרוח פה היא גבוהה, לוחמים מבינים את המשמעות שלא תמיד הבינו בקרב הגנה. ופה רואים שהלוחמים ברוח גבוהה יותר נכונים לבצע את המשימות. אנחנו בדרך חזרה לשטח ישראל. קשה להשתחרר מהמחשבה על כך שאנחנו חוגגים כאן את חגי תשרי, וממש מעבר לגבול ישנם אלפי חיילים שמחרפים את נפשם למעננו ולמען המדינה. מבחינתם יש למלחמה הזאת סוף אחד, ניצחון.